בווידאו הזה אסביר על קודי התקלה של מחמם המים פלוניס של חברת אמיסטרגז שהותקן החל משנת 2022. בשנת 2022 שונה הדגם לדגם חדש. יש הרבה יותר תקלות מהדגם הקודם. E1, תקלה ברגע של טמפרטורה ביציאה. F2, תקלה ברגע של טמפרטורה בכניסה. E1, תקלה נרחבת, תקלה בלהבה, תקלה בהצתה, תקלה בהספקת הגז, תקלה בלחץ, תקלה בגשש הלהבה, תקלה נרחבת. C0, המחמם עושה 6 מחזורי ניסיון של הדלקה ונכשל. זאת אומרת, בדרך כלל אין גז. E2, להבת כזב. מה הכוונה? להבה אדומה, להבה לא נתפסת על המבער. צריך לבדוק את הכל, לבצע ניקוי דיזות, להחליף את גשש הלהבה. C1, תקלה בחזות הלהבה, שוב, להבה אדומה. E3, חום יתר. E4, טמפרטורת המים ביציאה גבוהה מאוד, זאת אומרת מעל 80 מעלות. C4, חסימה בערובה. ברגע שיש חסימה בערובה, המפוח מתגבר ושולח אות ללוח פיקוד, תדליק תקלה C4. E5, תקלה במפוח, איזשהו קצר חשמלי במפוח. E6, תקלה בברז הגז. E7, תקלה בשלט. תקלה בשלט קורית בדרך כלל שמבצעים חיתוך בכבל ומחברים שלא כראוי, לא מחברים עם מלחמה. EE, המחמם רק מציין שהמחמם עובד מעל חצי שעה רצוף, ברגע שסוגרים את המים, פותחים את המים, התקלה נעלמת.